איזה בסה שאני חייב לנסוע. מאמן רוצה את כל הנבחרת באגם שלמה כדי להתחיל את האימונים. זה הזמן שלך להגשים את החלומות שלך. באמת קיוויתי להישאר עד סוף המבצע, אבל... אתה לא צריך להסביר. הכל טוב. תיסע, אנחנו נסתדר. זאת אומרת שאני מיותר בעצם. לא, לא, מה פתאום מיותר? פשוט... אתה סוכן מעולה, ואתה חבר מעולה, ואם תחליט להפסיק לחתור, אני יכולה למצוא לך אחלה עבודה בתור. כתב בעיתון נוער של נווה אורנים. דינה מסכנה. היא כל כך מחכה לשער שלה. כשהכל יתאמר, אני אדאג ללכת ולהתנצל בפניה בשמך. תודה על הכל, שוני. על כל מה שעשית בשבילי, בשביל הספיידרס, בשביל אקו. אני אוהבת אותך. אני אוהבת אותך, ניקי. יאללה, תהנה ותביא לי אליפות, כן?